שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית, עם מורים פרטיים בשעות ובזמנים שמתאמים מראש עם המורים והתלמידים, הכי חשוב שיהיה לכם נוח וכיף ללמוד מהבית. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום זה איך לעשות לוגו פשוט, ממש ממש למתחילים. אז אני מתחיל לעשות כאן איזושהי אליפסה חמודה, ואני אבקש פה צבע שחור לבן, יש לכם פה למטה את האפשרות לבחור צבעים. ואני אפילו אגדיל אותה קצת. מעבר לזה, אני אלך לאובג'קט, פס, ואני אגיד לו כאן Add Anchor Point. מה שבעצם הוא יעשה לי, יוסיף לי נקודת אמצע בין שתי נקודות. אפשר לראות את זה כשאני לוחץ על החץ הלבן, שבעצם מוסיף לי כאן איזושהי נקודת אמצע. החץ השחור בעצם הוא מראה לכם פה את כל הריבועים ואת כל התבנית של האליפסה שלי. ואני אחזור לחץ הלבן. אני אבחר את שתי הנקודות האלה. אני אלחץ מקש ימני ואני אבקש average, הוא ידביק לי את זה. אותו דבר גם פה, אני אלחץ לו כאן מקש ימני ואני אעשה לו כאן average, והוא ידביק לי את זה. אותו דבר גם לאמצעי, מקש ימני ו-average. הדברים האלה לא יעבדו לכם אם אתם נמצאים על החץ השחור. אך ורק על החץ הלבן, או הקיצור שלו זה בעצם A במקלדת. לאחר שסיימת את כל העבודה, אני חוזר לחץ השחור, מקליק בחוץ, ובוחר מחדש. יש פה קטע הזה של להקליק בחוץ, לבחור מחדש, אלה דברים טכניים שאני לא רוצה פשוט לשעמם אתכם, פשוט תעשו את זה אחריי והדברים יהיו לכם בצורה ממש טובה. אני אגדיל את זה קצת, ופה בעצם אני אלך לחלון הסוואצ'ס שלי, ואני אבחר אותו כאן בצבע נגיד סגול חזק, ואני אעשה לו edit, copy, הוא העתיק לי את הגרפיקה, לאחר מכן edit paste in front, ואני סובב את המתקבל עם שיפט לחוץ, זה מצב של 90 מעלות. שוב פעם אני אבחר את הכל, שוב פעם קופי, שוב פעם paste in front. התרגיל הזה מתאים יותר למתחילים, לא למתקדמים. יש דרכים אחרות והרבה יותר מהירות לעשות את זה. ולאחר מכן נלחץ שיפט ויסובב אותו. את כל העבודה הזאת בעצם עשיתי כשהייתי על החץ השחור. בוחר את כל זה, יכול אפילו טיפה להקטין אותו, עם שיפט ואלט. ולאחר מכן אני אשים אותו פה, ילך לך האליפסה שלי, יפתח לי פה איזשהו עיגול, ממש מהמרכז, עם שיפט ואלט, פה אני אתן לו צבע אחר, מקש ימני, ארנג' וסנד טו בק. זה בעצם מה שרציתי להראות לכם. אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה אחרת, אפשר להגיע לזה מיליון דרכים, אפשר להגיע לזה גם בקטע שאתם עושים אליפסה כזאת, ואז בעצם מבקשים אובג'קט פאס, ואומרים לו כאן Add Anchor Point, עוד פעם בוחרים את הנקודות האלה, מקש ימני average עם החץ הלבן, שוב פעם את הנקודות האמצעיות, average, חץ לבן, עוד פעם הנקודות האלה, average וחץ לבן, חץ שחור, מקליקים בחוץ, בוחרים מחדש, ופותחים את הצורה שלכם. אפשר לעשות עם הדוגמה הזאת מיליון דוגמאות, אפשר ממש לבצע בעצם סיבוב עם הגרפיקה שלי, על נקודת ציר מסוימת, אם אני לוחץ כאן על הרוטייט, אני יכול לבוא לפה ולבחור בנקודת ציר מסוימת. אפשר להגיע לזה למיליון דוגמאות בלי סוף. הכי חשוב זה באמת להתחיל מאיזושהי רמה מסוימת ולאט לאט להשתדרג. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. תוכלו לבקר אותנו בלינק שנמצא לכם בתחתית הסרטון, לצפות בעוד מדריכים והכי חשוב ליהנות ממה שאתם עושים. שבוע טוב ולהתראות. תודה רבה. ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד עם מורים פרטיים מהבית, שמורה מתחבר למחשב שלכם, עובד אתכם אחד על אחד בשעות ובזמנים שנקבעים מראש. יש לנו מגוון קורסים, לימודי תעודה, לימודי קורסי תוכנה או השלמות לתיק עבודות לקבלה לעבודה בתור מעצבים גרפיים. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם זה איזשהו טיפ קטן שאני חושב שכדאי למי שרוצה לשדרג את היכולות שלו בעיצוב לוגו, זה על החלון הפאת'פיינדר. החלון הזה מגיע לכם מהווינדוס, ווינדוס ואיפה הוא, הנה הוא פאת'פיינדר, שיפט, קוטרול ו-F9. אז מה אני בעצם הולך לעשות איתו? אני אעשה אליפסה פשוטה מאוד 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 מאוד, וילך לחץ הלבן.
פה נמשוך לי נקודה אחת עם החץ הלבן לאזור הימני, וגם את הנקודה הזאת נמשוך את זה גם לאזור הימני, אבל טיפה יותר. שימו לב, אני עובר פה לחץ השחור ומקליק פעם אחת בחוץ. לאחר מכן בוחר אותו שוב פעם, ואני אומר לו כאן Edit, Copy ו-Edit Paste in Front. לאחר מכן אני בא עם השיפט, כשאני לחוץ עליו אפילו בלי שיפט זה גם טוב, אני עושה לו איזשהו סיבוב חופשי על האזור הזה. פה אני מביא לו בעצם צבע אחר. מה שקרה בעצם, אני רוצה שהאליפסה הזאת והאליפסה הזאת יהיו מחוברות, כאילו שהן אחת נכנסת לתוך השנייה. אז איך אני אעשה את זה? קודם כל אני אבחר את שתי האליפסות שלי, ובפאת'פיינדר יש לכם שתי קטגוריות, Shape Mode ופאת'פיינדר. האזור העליון הוא בעצם לוקח לכם מספר צורות והופך אותם לצורה אחת, שזה משהו שאני כרגע לא רוצה לעשות, אבל סתם בשביל המשחק אפשר לראות שזה פתאום הפך לצורה אחת, שזה גם נחמד. והאזור השני בעצם הוא לוקח לכם את כל אזורי החפיפה ועושה מהם בעצם צורות בלתי תלויות. אז איך אני עושה את זה? אני בוחר את כל האזור הזה, ובפאת'פיינדר יש לכם אייקון ראשון שקוראים לו Divide. הוא בעצם איתו עושים 1,001,000 לוגויים, זה רק רעיון אחד מבין מיליון. לוחץ עליו פעם אחת Divide, ומקליק בחוץ. אנחנו יכולים לראות שבעצם אילוסטרטור הפכה לכם את כל האזור הזה לאלמנט אחד. אני אבצע פה מכה שימני Ungroup, כשהייתי על החץ השחור, ואקליק בחוץ. לאחר מכן אני אבחר את אזור החפיפה שלי, שזה האזור הזה, אתם יכולים לראות, אני הוצאתי אותו, עשיתי קוטרול זד כדי לחזור אחורה. ואת האזור הזה אני לוקח, יש לי פה כלי שנקרא דוגם, הנה הוא כאן, הדרופר בדיוק כמו בפוטושופ, ואני מקליק פעם אחת מהצבע העליון שלי, התכלת. זה בעצם מה שרציתי לקבל. אבל יש לי פה את אזור החפיפה, שבעצם יצא לי גם את קו המתאר שאותו אנחנו צריכים לבטל. מה שאני עושה, אני בוחר את כל האזור הזה בהקפה מלאה, ופה יש לכם פיל וסטרוק. הסטרוק קיבל לסימן שאלה בעצם כי יש לו פה שתי צבעים שונים, ואילוסטרטור לא יכול להגיד לכם מה הצבע. אז מה שתעשו פשוט פיל וסטרוק. את הסטרוק תקישו, תקליקו שהוא יהיה למעלה, ותבקשו בחלון הסוואץ' שגם אותו הבאתי מקודם מהווינדוז, על ידי אופציה של נן. ואז בעצם הכל נעלם לכם. וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם, אלמנט שנכנס לתוך אלמנט. עכשיו אני אעשה את זה בצורה אחרת, עם שתי עיגולים, בצורה זריזה, עיגול, אני אעשה פה כאן עוד איזשהו עוד עיגול פנימי, אתן לו בכוונה צבע אחר, וסליחה לפיל, אתן לו צבע אחר, ייקח את כל האזור הזה, יגיד לו כאן Divide, Ungroup, יקליק בחוץ, ייקח את זה, ישים בצד, את כל זה אני אקח וישכפל עם Alt, באתי לפה, הבאתי לו צבע אחר, ואותו רעיון כמו מקודם, בוחרים את שניהם, אומרים לו Divide, מקליקים Ungroup, מקליקים בחוץ כדי לבטל בחירה, ואת אחד האזורי החפיפה, או זה או זה, פשוט עם הדוגם, תבואו ותדגמו. וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. בקרו אותנו באתר, צפו במדריכים נוספים, יש לכם לינק מתחת לסרטון. עד כאן, שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם מהסרטון שלי. אתם מוזמנים לראות עוד, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית עם מורים פרטיים שמתחברים למחשב שלכם. מה שבעצם אני רוצה ללמד כאן היום זה בעצם איך לעשות טקסט שמשתלב עם תמונה ומסכה. אז בואו נתחיל. אני ארשום כאן סולו עיצוב גרפי, אני ארשום בעברית סולו עיצוב גרפי, ואני אבחר את כל הטקסט שיהיה לנו בצבע אדום, שנוכל לראות את מה שאני בעצם עושה. קלימוב, קוטרול T, ואני בעצם אגדיל אותו, שמאוד מאוד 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 גדול, ואני אתן לו Enter. מה שבעצם אני הולך לעשות כאן עכשיו, אני הולך לבנות כאן המסכה לידו. איך אני בעצם עושה את זה?
אני בא לחלון השכבות כשאני בעצם בחור פה לשכבה שלי, יש לכם כאן את האפשרות ללחוץ לו על Add Layer Mask. יפה. עכשיו אני הולך לפה לבחור שחור לבן ולא לזה התכוונתי. הולך כאן לאופציה הזאת כדי לבחור שחור לבן ולא איזשהו צבע אחר, ואני אהיה בחור כאן על המסכה. יש לכם כאן את האפשרות של דלי גרדיאנט. אני אלך כאן לקטגוריה של הגרדיאנט, וכשאתם לוחצים עליו פה, יש לכם כאן את האפשרות לבחור את הגרדיאנט הבסיסי הראשון שבעצם יש לנו, שהוא בעצם מתאר לי את מה שיש לי במערכת של הפורגרנד והבקגרנד. אני אלחץ עליו, ובעצם מה שאני עושה, אני לוחץ על המסכה עצמה ולא על השכבה. מאוד חשוב לדעת על מה אנחנו עובדים. או על השכבה, או על המסכה. בקטגוריה של האפקט הזה אנחנו בעצם נעבוד על המסכה. ומה שבעצם אני עושה, אני בחור על המסכה ואני אמשוך עם העכבר מנקודה לנקודה, ומה שאנחנו רואים בעצם זה שילוב של הטקסט בתוך התמונה. אם זה באזור הקטגוריה הזאת שנמחקת או בקטגוריה הזאת, יכול לבוא ככה בעצם לשלב את זה ולאט לאט לראות שכל האזור הזה בעצם נמחק לי. שזה בעצם אפקט נחמד. אתם יכולים לבוא, כשאתם נמצאים פה על הגרדיאנט, יש לכם פה כל מיני אופציות של גרדיאנט, גרדיאנט עגול, גרדיאנט בזוויות שונות, יכול לבחור את הגרדיאנט הזה, ובעצם מבצע איזשהו את האפקט הזה, זה לאו דווקא הגרדיאנט הפשוט. זה בעצם שיטה אחת. מה שבעצם הולך לעשות כאן עכשיו, זה לבוא ולבחור חלק מהאזור שהגרדיאנט ישפיע עליו. אז אני אקח פה את כל הגרדיאנט הזה, ואני אעמוד עליו, אגיד לו Edit Fill, ויבחר אותו ב-White. נגיד לו כאן אוקיי, ואני אבחר אזור ספציפי בתוך התיבת טקסט שלי, וניתן לו פדר קל של נגיד 35, שזה באמת נחמד, ואני אבקש לעשות כאן את הפקודה של האינברס. מה שבעצם קורה, אני אעבוד על המסכה אבל לא על כל תיבת הטקסט, אלא רק על האזור החיצוני. אז שוב פעם אני לוחץ לי כאן גרדיאנט, הגרדיאנט הראשון, אני בחור על שחור לבן, עולה למעלה ובוחר את הגרדיאנט הראשון שלי, ובעצם אני בונה את הגרדיאנט שלי בצורה החיצונית. מה שקורה, כל האזור נמחק, האזורים האלה, ולא מה שקורה בעצם בתוך התוכן. אתם יכולים לראות שהסמך פה נעלמה, היוד עכשיו תיעלם לי, ובכלל כל האזור החיצוני. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית. תוכלו להתחבר אלינו בעצם ללינק שנמצא בתחתית הסרטון, לצפות במדריכים נוספים, טיפים, טריקים והמון המון המון כיף. להתראות בשבוע טוב. חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין.